האמת התבאסתי שדביר ביקש ממני לדבר על הטלפונים. נמאס לי. נהייתי הרב של הטלפונים. אבל אני שכיר פה בישיבה, ואני עושה מה שראש הישיבה מבקש. אני גם מאוד מבין למה הוא מבקש. אז אני רוצה להתחיל מסיפור, ואולי בעיקר אני אספר סיפורים, ואני אומר תוך כדי תובנות, נראה לי שהן קשורות גם לכל אחד ברמה האישית על האחריות על העולם הרוחני שלו, אבל בעיקר אני חושב שזה שאנחנו בני האדם שצריכים ללמוד לחיות בתוך חברה. וכשאדם מזיק לחברה, אז יש לו אחריות לסתום את הנזקים. המשל על זה בחז"ל, זה אנשים שנוסעים בספינה בים, כל אחד יש לו תא, ואחד קודח חור בתא שלו והמים נכנסים לספינה. אומרים לו כולם, סתום את החור, אתה מטביע את כל הספינה שלנו. הוא אומר להם, מה אכפת לכם? בתוך שלי אני קודח. זה הסמארטפון שלי, זה הטלפון שלי, ואל תתערבו לי בחיים. הדבר הזה הוא בעוד יותר צריך להיות מוגדר בדור שהעולם הפרטי הוא חזק, האני. אני במרכז, אל תכפו אותי, מה זורם לי, מה בא לי, זה מאוד חי אצלנו. ולכן נראה שבאמת אי אפשר לדבר עם ישיבת הסדר כמעט על כללים חיצוניים, אבל זה חייב לבוא בהבנה, ואולי אני חושב שכן אפשר, אבל אני לא בעל הבית פה. אבל זה חייב לבוא, גם אם עושים כללים, מתוך הבנה של כל פרט, למה הכללים האלה הם קריטיים, למה הם מצילים את כולנו כישיבה, ולמה הם נכונים לכל אחד בעולם הפרטי שלו. טוב. לפני... אם לנווה הגעתי לפני 15 שנה והסיפור הזה היה בדימונה, כבר לא זוכר, זה נראה לי 17 או 18 שנה מהיום. הרב דודי, אני חינכתי בישיבת דימונה, והרב דודי ראש ישיבת דימונה לקח אותנו ליום רמים בחופש הגדול באזור המרכז, לא זוכר כל מי שהיינו אצלו. ואז, אני חושב שזה היה במרכז, או איזה היה בירושלים, הגיע לדבר איתנו הרב יהושע שפירא, ראש הישיבה ברמת גן. הוא נכנס כמו רוח שערה לחדר, ראית שהוא לא רגוע. התחיל לדבר, אתם לא מבינים, יש פה מלחמת עולם, העולם הולך להתמוטט, טטטטטטט, קטסטרופה. עכשיו הוא התחיל לראות עלינו, אני אגיד לכם את האמת, לא ידעתי על מה הוא מדבר. זה המציאות שאתם לא תבינו, אתם לא תבינו אותה בחיים. לא היה במדינת ישראל אינטרנט. לא היה, רק במשרדים ממשלתיים היה דברים גדולים. זה לא היה משהו שכל העולם האישי עבד דרכו. לא היה סמארטפונים. הסמארטפונים הגיעו לארץ, למדינת ישראל או לעולם. בשנת 2011, לפני 12 שנה, אני מדבר איתכם על לפני 18 שנה, זה מעבר להרי החושך, לפני עידן הסמארטפונים. אני, היה לי טלפון, אשתי הייתה בחודש התשיעי, לא היה לנו טלפונים, שם לא במרכז הרב, היינו מחכים לשיחה בטלפון הציבורי, יש לי צירים. אז היה שם איזה בחורצ'יק אחד, שהוא היה לו גמח, הרב בנר, אתה זוכר? גמח מנגו. היה את הטלפון, איזה טלפון כזה ענק, שהוא כאילו היה טלפון שאתה יכולת ללכת אליו, כל בטריה, הייתה לא זוכר, כאילו, כמו קשר של צבא. אתה מסתובב איתו, לא היה טלפונים, אנשים היו מסתדרים ככה.
ואז הרב יהושע שפירא, עכשיו אני הגעתי לישיבת דימונה, היה לי טלפון פשוט, לא זוכר אפילו מה היה לי טלפון אישי, בקיצור, מדבר, עתידו לכם, מצרד העריות, מה יהיה פה, כולם יפלו כמו זבובים, עכשיו, אולי זה היה התחלה של האינטרנט בבתים, אבל זה לא היה חי. טוב, אני מאוד, אני גם כזה, אני מתפעל כזה, מאוד התפעלתי מהדברים של הרב יהושע. אמרתי, אני אדבר עם החבר'ה שלי לפני החופש, החלל החופש, אני אדבר איתם על הנושא הזה של אינטרנט ולא ליפול וזה. אבל הייתי בטוח שאני מתפרץ לעולם שאף אחד לא ידע גם מה אני מדבר. אני מתחיל לדבר, נערים בני 17, 16 וחצי, 17, סוף שביעית. אומרים, תקשיבו, חבר'ה, יש בעולם הזה משהו חדש, קוראים לו אינטרנט. עכשיו, אני מורה ותיק. אני קולט מתי אנשים נדרכים. מה זה נדרכים? האבא של הנדרכים. טאק. כולם איתי. מה זה? איך הזקן הזה גילה? בקיצור, אני נותן שיחה, אש ולהבה, שמירת העיניים ושמירת הברית והחופש הגדול והאחריות שלנו והתורה, ומה זה תורה בלי יראת שמיים, איך אדם יכול לחיות בעולם של שני עולמות, פיצול אישיות, לומד תורה, יש לו דפים, מטוסותים, כאילו זה דבר אחד, והיראת שמיים שלו נמצאת בעולם שהשם ירחם וזה. ותוך כדי השיחה אני קולט שזה אירוע, הכוונה, החבר'ה שלי בפנים. גמרתי את ה... נראה לי השיחה נגמרה באזור 12 בלילה, רבע ל-12, וכולם הלכו מהבית. אמרתי לאשתי חגית, תקשיבי, בואי תעשי קפה, היא שותה תה, תעשי לך תה, לי קפה מהר, אין לנו הרבה זמן, עוד שנייה אני הופך לכומר. היא אומרת לי, כומר? אתה יודע, כן, עוד שנייה התחילו להתוודות לי פה על כל הנפינות. אנחנו שותים את הקפה, לא הגענו לחצי שיעור, מה שנקרא, דפיקות בדלת. אמרתי, יאללה, לחדר, לא נעים שתשמעי את השיחות. תמצאי איזה משהו לעשות. אני פותח את הדלת, אגיד לכם, איך החבר'ה אומרים, לא נפלתי. עמד מולי, זה אחד החבר'ה שאם היית אומר לי שיש מישהו שנופל, הייתי אומר לך, בסדר, הוא אחד מהשלושה. בסדר? אמר לו, מה, אינטרנט? עושה לי, כן, כן. תראו, בואו, כנס. אז היה השיחות פעם ראשונה שנחשפתי למה יש שם. עכשיו, אינטרנט רימון עוד לא קם. כלומר, שמי שיש לו אינטרנט בבית, זה אינטרנט. טוב, הלך הראשון, אחרי רבע שעה, בא השני. פותח את הדלת, אומר, אופ. אמרתי לו, גם אתה באינטרנט? בואו, כנס. כנס, דבר איתו, תן לזה, בסדר. נראה לי, היה קרוב לאחת בלילה, כנראה הוא חיכה עד מאוחר, דפיקות בדלת. אני פותח את הדלת, כמעט התעלפתי. אם היו לי שלושה צדיקים בכיתה, הוא אחד מהם. פאות מאחור, אז עוד לא היה מקובל, פאות מאחור האוזניים כאלה עד לפה, כיפה, כמו כיפת הסלע, ענקית. עכשיו, זה לא היה מקובל, זה לוק, הוא היה חריג. אמרתי לו, דניאל, שם בדוי, גם אתה אינטרנט? הוא אמר לי, כן. אז הבנתי שאף אחד לא עומד, זה פעם ראשונה, הבנתי, אף אחד לא עומד מול זה. אז עוד היה לפני הסברה ולפני הכל. בא ממשפחה שבאמת יראת שמיים וזה. ישבתי איתו, אמרתי לו, תסביר לי איך זה עובד. מה, בוא תסביר לי את האירוע בבית שלך. אומר לי, תראה, אבא שלי לצורכי עבודה היה צריך להכניס מחשב הביתה. ובעולם להכניס מחשב זה מתקדם, זה נאור. עכשיו, זה עוד לא היה וי-פיי, אז הוא עשה ברשת חוטית, הוא הכניס מחשב לכל חדר של ילד. כי מחשב זה קדמה, זה מחשב, הילד יכול ללמוד מזה, לפתוח, לראות דברים באינטרנט, נפתח לו עולם, הוא יקרא, הוא יחכים, הוא יהיה איש העולם הגדול. זו הייתה המחשבה של אבא באמת.
הוא אומר לי, אבל הרב, מה אבא שלי חושב? אני ילד בן 17. מה הוא חושב שבשתיים לפנות בוקר אני מסתכל במחשב ומתחת לדלת יש את האורות הכחולים האלה של המסך? מה אבא שלי, אני זוכר את המשפט, מה אבא שלי חושב שאני רואה את חתונת הבן של הרבי מצ'רנוביל עם הבת של הרבי מבלז? מה הוא חושב? אמרתי לו, דניאל, תראה, אנחנו בבעיה, כי אם אני, היכולת היחידה שאני יעזור לך, אז אני חייב לדבר עם אבא שלך. ואם אני מדבר עם אבא שלך, אני חושף אותך, זה פדיחות. אמר לי, הרב, אין לי כוח יותר. דבר עם אבא שלי. תגיד לו שאני לא יכול יותר. שיוציא את המחשב, אמרתי לו, מה אתה רוצה שאני אגיד? הוא אומר לי, שיוציא את המחשב מהבית. אמרתי לו, בסדר. יום למחרת אני מתקשר, אומר לו, שלום, אבא של דניאל שם בדוי. לי, שלום. אמרתי לו, מה שלומך, רב אסף, טטטם, טוב. אחרי כמה מילות נימוסים, אני אומר לו, תראה, אני... במקום ללכת סחור, סחור, אני אגיד לך, ישר. הבן שלך נופל בפורנוגרפיה באינטרנט. הייתה שתיקה, ואז הוא צעק עליי. הוא אומר לי, מאיפה אתה יודע? עכשיו התכוננתי לזה, אמרתי לו, כי הוא אמר לי. אז הייתה עוד שתיקה, הוא אומר לי, אז למה הוא לא אמר לי? אמרתי לו, בוא נחשוב ביחד. מה אתה רוצה שהוא יעשה? הוא שאל אותי עוד כמה שאלות, ואז הוא אומר לי, הרב אסף, מה אני אעשה? אמרתי לו, אם אתה רוצה לדעת מה הילד שלך רוצה, הוא רוצה שתוציא לו את המחשב מהבית. אומר לי, אבל אני צריך את זה לצורכי עבודה. אמרתי לו, אדון אבא של דניאל, שם בדוי, אם היית מדען במכון ויצמן, והיו אומרים לך שאתה צריך לקחת בקבוק של ציאניד, אתם יודעים מה זה ציאניד? זה רעל שהורג תוך 7 שניות. היית צריך לקחת הביתה בקבוק של ציאניד. מה היית עושה? אומר לי, הבנתי. אומר לי, הייתי בונה כספת בחדר שינה, אני יודע חצי קוד, כמו אמר לי, אז אשתי יודעת חצי קוד, דרך אגב זה היה הפטנט של חלק מהרבנים, שימוש באינטרנט בשניים, שכל אחד ידע חצי קוד, ולא מגלה לשני, אדם לא יכול לפתוח לבד. וזה כספת נעולה, אף אחד לא פותח אותה. אמרתי לו, אתה מכיר את מאמר חז"ל גדול המחטיאו יותר מן ההורגו? אומר לי, הבנתי. ואז אמרתי לו, תראה, אדון צנן, דניאל שם בדוי, אתה משלם לנו המון כסף לישיבת דימונה כדי שנחנך את הילד שלך לתורה וליראת שמיים. אתה יודע כמה עבודה אנחנו עובדים? אני נותן שיחות באמונה ושיחות מוסר ושיחות אישיות, ואני לומד אותם גמרא ולומד אותם ללמוד תוספות, הם מקיפים בזה ויש להם סיורים להגברת הזהות ואלף דברים. אמרתי לו, אתה לא מבין, האינטרנט הזה זה כמו חור בשק. אתה יכול לקחת שק, להגיע לישיבת שדרות. איזה מסכת לומדים בו עכשיו? שבת? בבא קמא. איזה פרק? שני וחמישי. תם יש לך כיצד הרגל. משנה, גמרא, אתה מכניס לשק, עושה חזרות, מלמד את התוספות, שיטות ראשונים, מצד אחרונים, טטטטם. מילאת. התחלת שור שנגח את הפרה. יאללה, לשק, קדימה. גמרת את הסדר, ילקוט יוסף, לשק, מעולה, תורה. גמרת את זה, פרקים בתנ"ך. אדוני, יש לך חור בשק. עוד 5 שנים תצא מפה, תראה שאין לך כלום. אין לך כלום. עזוב אותך, את כולם נשאה הרוח. כי שאלת לימוד התורה היא לא רק השאלה מה אתה יודע,
אלא איפה נמצא הלב שלך. נקרא לזה מעכשיו יראת שמיים. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. עכשיו, אדם יכול להגיד, ללמוד וללמד, זה בשכל, אני עושה. לשמור ולעשות, זה בפרקטיקה, אני עושה מצוות. תפילין, שבת, עושה. יש באמצע עוד משהו. קוראים לו תשוקת הלב. קוראים לו השאיפות. קוראים לו תחומי העניין שלי. האם אני מרים את העולם, ואני אגדיר אותו עכשיו של שעות הפנאי, למה שהבית מדרש אומר, או שאני חי בשני עולמות? פה איפה שהרבנים נמצאים, הרבנים שליטה, רבנים דגולים, תלמידי חכמים, שומע שיעורים בעיון, בבקיאות, במוסר, בתורה, מה שאתם רוצים, ובאמת אני גם מתפעל מזה. אני מתפעל מזה. ואז אני עובר לפנימיה, מוציא את החבר סמארטפון מהכיס ורואה סדרות. קופה ראשית, שנות ה-80, להמשיך, ארץ נהדרת. אני בעניינים, מה? אני רם של טירוניסטים. צריך להיות בעניינים. תגיד לי, הסדרה הזאת שאתה רואה, בעברית או בספרדית, היא מתאימה לתכנים שאתה לומד? או שאתה חי בפיצול אישיות? איפה הלב? איפה הלב? איפה החיבור? איפה העיניים הנוצצות? מי שהעיניים שלו נוצצות מסברה של תורה, מי שאכפת לו מהעשייה של המצוות בחשק, מי שהלב שלו מוכן, מונח שם, הוא לא יתפעל משנות ה-80. הוא יבין שזה תרתי דסתרי. מי שהעיניים שלו והאוזניים שלו נוצצות מלזנות אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, הוא ילמד תורה שתישאר בשכל. משהו בלב יהיה אטום. כשהוא יצא החוצה, הכל יוכרע כלפי מטה. אני לא מכיר, ואני גם לא יכיר. אדם שיש לו סמארטפון לא מסונן, שלא נופל באינטרנט. אל תשקרו את עצמכם. ואני גם אגיד לכם, אני רוצה לייאש אתכם, אין לכם סיכוי. אין. אל תרמו את עצמכם. כמו שאומר רבי נחמן, אחד הדברים שצריכים לצעוק כל הזמן, שהאדם לא יכול לרמות את עצמו. הוא לא יכול. בתוך הלב אתה יודע שאין לך סיכוי. זה גדול עליך. אתה יודע למה זה גדול עליך? אם היית יודע כמה כסף מושקע בלהפיל אותך ברשת, היית מבין שאתה עומד מול כוחות אדירים. אם היית יודע כמה עוצמה יש בכוח הזה, שנקרא כוח ההולדה, עד שבזמן חז"ל ביקשו שכמו את יצר עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא ייקח אותו, וראו שאין ביצה של תרנגולת בכל המרחב, ביקשו שהוא יחזור, ומאז האדם מתמודד איתו. סביב האירוע הזה שנקרא אתרים באינטרנט מושקע הון עתק של כסף, של פסיכולוגיה, של פיתוי, של יכולת להכווין אותך דרך לחיצות למקום שהם רוצים לראות אותך. נכנסת, חבל לך על הזמן. כל מי שבפנים יודע על מה אני מדבר. אין לך סיכוי. אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. אתם בכלא. לפני שנה, אולי הם יושבים פה, בעצמונה הייתה קבוצה של שיעור א' מהישיבה פה. ביקשו שאני אדבר איתם. יש פה מישהו שיושב מהסירה? יש פה, הנה, יש פה כאן חבר'ה. אמרתי להם, מה אתם רוצים לדבר? אמרו לי על הסמארטפונים.
אז שאלתי אותם שאלה, תגידו לי, למה אתם רוצים לדבר על הסמארטפונים? אמרו לי, זה מפריע לנו. עד אה, רגע, רגע, תעשו לי סדר. ממתי יש לכם סמארטפונים? אמרו לי, מגיל 12. זה היה הממוצע. עד אה, אבל עכשיו אתם בני 18. 6 שנים. חייתם איתו. למה התעוררתם עכשיו? למה פתאום הוא הפריע לכם? 6 שנים חיית וזה לא הפריע לך. למה עכשיו זה הפריע לך? מה? מה אתם אומרים? כי עכשיו נהייתי בן ישיבה. כי עכשיו נהייתי בן תורה וגיליתי עולם ואני מבין שזה תרתי דסתרי. זה לא הולך. זה או שאני בן תורה או שאני נשאר עם כל הסחי והמאוס שהייתי איתו 6 שנים ואני יודע לאן הוא הביא אותי. אז אני אגיד לרב שבא לדבר איתי, תן לי קרש הצלה. אמרתי להם, תגידו לי למה אתם צריכים את הסמארטפון. אמר לי אחד, אני מנהל דרך הסמארטפון עסק, כשאני בא הביתה, מספר אנשים, זוכר את זה. הסמארטפון זה כלי מאוד חשוב. אמרתי להם, נראה לי שאחרי 6 שנים עם סמארטפון, אני לא יכול להעביר אתכם לטלפון המשוכלל שיש לי, הייתי מביא אתכם לפה, נוקיה 208, יש בו אפילו פנס לקריאת שמע על המיטה, ומשהו בינלאומי. בסדר? אז אני מניח שאנשים לא יעברו. עכשיו אני אגיד לכם את העיקרון, מה שאני חושב. יש בטלפון הזה הרבה דברים שטובים לך. ווייז, מוביט, זה מה שאני יכול לחשוב, סתם קיצור, כנראה יש עוד דברים טובים. אבל גם אתה יודע שיש דברים שמוציאים אותך מהעולם. מוציאים אותך. איך אומרת הגמרא? אם אבא לוקח את הבן שלו לשוק שיש בו נשים מפוקפקות, ושם לו ארנק של זהובים על הצוואר, נניח בשווי 5,000 שקל, השק הזה. מה יעשה הילד ולא יחטא? בן אדם, בתוך הדבר הזה, בלחיצת כפתור אחת, אתה יודע שאתה יכול להגיע לכל הרעות שבעולם. הכל. יש משנה בסוטה שאומרת שבעקבתא דמשיחא בזמן הגלות, החוצפה יסגב, אנחנו נלמד את זה בעזרת השם, לא יתבטלו לי שיעורים. ואז המשנה אומרת, בית הוועד יהפך לזנות. אומר רש"י במקום, בתי המדרש להם היו מחוץ לעיר, והתורה לא תהיה ברייטינג גבוה, לא יהיו תלמידי חכמים, לא יהיו אנשים שילמדו בבית המדרש, אז הבתי מדרש יהפכו למקומות מופקרים, שוממים. אם יש לך מקומות שוממים, מי מסתער עליהם? אנשים, אין שזה לא מעלה. אז אומר רש"י, מה הכוונה בית הוועד יהפך למקום הזנות? במקום ללמוד תורה בבניינים שבקצה העיר, יהיה מקומות של בית בושת. ואמרתי שהדור שלנו חידש פשט אחר מרש"י. לא צריך שהתלמידי חכמים יצאו מהבית מדרש כדי שיהפך למקום זנות. הם פשוט יכולים לבוא עם זה עם טלפון לא מסונן לתפילה, ויש לנו בית מדרש ובית זנות ביחד. באותו מקום, עכשיו, ברגע זה, בלחיצת כפתור, אבל הכל פה. וכאילו אנחנו חיים עם זה בשלום. בן אדם שרוצה להתרומם בישיבת הסדר, בא לפה 5 שנים, השקיע, לטווח ארוך, הוא רוצה לצאת בן תורה, הוא לא יכול להישאר עם חור בספינה, הוא לא יכול. חסימה של נטס פארק זה המינימום של המינימום שהוא יכול לעשות. זה לא המקסימום, זה המינימום. בלי זה, אני אומר לך, אח שלי, באמת, לא יודע מה פנדל יאהב את האמירה שלי, אבל חבל לך על הזמן, חבל על הכסף של ההורים שלך, חבל על השנים הטובות, זה לא ילך, זה לא ילך.
יש לי תלמיד שנפטר מסיבוך של שפעת לפני שנתיים. הוא היה ערב סמינריון של תנועת הנוער אריאל, הלל דחבש, זכרו לברכה. ולזכרו, ההורים שלו הקימו עמותה שרוצה, נקרא לזה, להרים את הקדושה בנוער, בבני הנוער. הוא היה מדריך בתנועת אריאל, יצאו עם איזה מיזם. אז הם שלחו לי סקר. אנשים לא נעים, נראה לי שאני לא מחדש לכם כלום, אנשים לא נעים דתל"שים בגלל פילוסופיה ולא בגלל ביקורת המקרא. אנשים לא נעים דתל"שים בגלל שפתאום יש להם איזה שאלות כפירה ואירועי כפירה ודמה שתשיב לאפיקורס, בוא נקרא לזה לימוד אמונה. אנשים נעים בדתל"שים בגלל שתי סיבות שהן סיבה אחת. סיבה ראשונה, והי העם בוכה למשפחותיו על עסקי משפחות, קשה לנו העניינים של ההפרדה בין המינים וכל האירוע הזה. והדבר השני, שלשמור תורה ומצוות, זה חוסם את החיים. כוונה, קשה לי. אבל עיקר הקושי מגיע סביב העניינים האלה של תערובת בין המינים והלאה. נתונים פשוטים, הוא לא חידש לי בסקר כלום. ידעתי להגיד את זה לבד. לפעמים כשאתה רואה מספרים, זה עוזר לך להבין שזה הנושא. ומה אתם חושבים? שמי שנכנס לישיבת הסדר ולמד בבקמה כיצד הרגל ושור שנגח את הפרה, אז פתאום נהיה לו מתי קסם, הכל סבבה? אין לו בעיות? הכל ייגמר. איפה העבודה על יראת שמיים? איפה העבודה על שמירת העיניים? איפה העבודה על נושא הקדושה? לא רק להיות בסדר, להיות קדוש. אתה מברך ברכת התורה, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. איפה הקידישנו? דבר אל כל עדת בני ישראל ויהיו קדושים. מה אומר רש"י? פרושים מן העריות. איך יכול להיות? איפה אנחנו נמצאים? ציבורית איפה אנחנו נמצאים? אני חושב שיש פה עוד נושא, אבל לפני שאני מסיים את הנושא הראשון, אדם צריך להגדיר לעצמו מחדש למה הוא נכנס לישיבה. ואני רוצה לומר איזה משפט שלא קשה, שזה מאוד קשה לשמוע אותו לבני נוער שגדלו בעולם הערבי. אדם שרוצה, אני אלך מהעולם בחוץ אל העולם בפנים. אני אתן ארבע דוגמאות. הרביעית זה העולם שלנו. אדם שרוצה להשיג משהו משמעותי בחיים שלו, צריך לוותר. אין דבר כזה להשיג משהו של מצוינות בלי לוותר. דוגמה, אדם שרוצה תעודת בגרות מצוינת, אם הוא לא רמאי ומעתיק, צריך לוותר בגיל הנאורים שלו על בילויים עם החבר'ה בשביל ללמוד. כנ"ל ברפואה, כנ"ל בפסיכולוגיה, כנ"ל בתואר. שתיים, אדם שרוצה להגיע לסיירת, צריך לוותר על מרחב הנוחות. הוא רץ, הוא מתזז, הוא זה. אתן לכם דוגמה. לא יודע אם אתם יודעים, בקורס טייס יש איזשהו שלב שבו בגלל הלחץ של הקורס, הטייסים יוצאים הביתה פעם בשלושה שבתות וחוזרים מוצ"ש. הם יוצאים בשישי כי יש להם שיעורי פיזיקה, חוזרים במוצ"ש להמשיך לימודים. והאדם אומר, שנה ומשהו אני הולך לראות את המשפחה שלי פעם בשלושה שבועות, רק בשבת. ואם אני דתי ואני לא יכול לנסוע, אז אני פה בשבת. וגם הפעם אני ישן. ואדם אומר לעצמו, בשביל מה אני אעשה את זה? אני מצמצם את החיים, אני מוותר על חיי חברה, אני מוותר על חיי משפחה, אני מוותר על אירועים שיש לקרובי משפחה. נכון, אבל אני נהיה טייס, יש לי ערך,
יש לי ערך, אני מוכן לוותר בשביל הערך הזה. הערך הזה כי זה מדינת ישראל, כי זה צבא הגנה לישראל, כי יש לנו אויבים, כי זה מימוש עצמי, לא משנה, יש לי ערך. אדם רוצה להשיג כסף, הולך לעבוד. יש לו מטרה, ערך לא ערך אפשר להגדיר המצרה. הוא אומר, רבנו, אתה צריך לוותר, הצבת מטרה, יש דברים שאתה לא יכול לעשות, אתה לא יכול לקום ב-10 בבוקר ולהגיד אני אהיה מיליונר. אתה רוצה, תעבוד קשה. תעבוד קשה, תעבוד משמרת נוספת, אתה תעשה זה, לא בדיוק מה, לא יודע איך עושים את זה. יש לי שאלה אחת, בחורי הישיבה בסדרות. על מה אתם מוכנים לוותר כדי להיות בחורי ישיבה? על מה אתה מוכן לוותר בחיים שלך? הרי כל היום אומרים לנו, לא, התורה תורת חיים, לא מוותרים על שום דבר, זה יתאים לנו לחיים. משקרים אתכם, התורה לא מתאימה לחיים. אני רוצה לדבר על פער בין אמונה למוסר. פער מאוד חשוב. ספר סיפור חביב עליי. לפני 7 שנים הבן שלי היה בגיל של בר מצוות. התחלנו לקבל הזמנות. בנינו משה פופציק נכנס לנועם עול מצוות. עול מנועם עול מצוות, בהזמנה הרביעית של הנועם עול מצוות. אמרתי לאשתי, תגידי לי, חגית, רק אצלנו בבית זה לא נעים? כולם זה נעים להם. ממתי מצוות זה נעים? מישהו פה נעים לו להיות מצווה? אני אתן לכם כמה סיטואציות. בנות זה יותר קל, למדתי את זה עכשיו במדרשה. לבנות, הביגוד הוא מאוד חשוב גם לבנים, אבל לבנים אין את הבעיה. אליהם, את הולכת לקנות בגדים, ואת לא יכולה לקנות אותם, כי זה לא עומד בקריטריונים של ההלכה. החלטת לוותר כדי לשמור על ההלכה. לעמוד בתור בת ישראל צנועה. זה נעים לך עכשיו? מה פתאום? ממררת בבכי. ראית משהו שאת חייבת לקנות, ולא קנית, כי זה לא התאים את העולם, את העולם הערכי שלך. יש פער בין העולם החיצוני לבין העולם הערכי. הפער הזה הוא כואב. אני אנסה לקחת דוגמאות מעולמות של בנים. נניח שאתה אוהד קבוצת כדורגל, והיא משחקת בשבת. אתה צריך לוותר על המשחק. מה נעשה? כואב לך, תוותר. אתה רוצה ללכת לאכול, אתה מת מרעב, אין תעודת כשרות. אתה מוותר. היית פעם רגיל לבלות במקומות של רוקדים בנים ובנות ביחד, במוזיקה מחרישת אוזניים משכרות. באת, ראית שזה לא על פי ההלכה, אתה צריך לוותר. אז מה, נעים לך? מה זה נועם עול מצוות? אני אמרתי לאשתי, אנחנו מכניסים את הילד שלנו לעול מצוות. כך היה כל הדורות, עול מצוות. למה זה קריטי לי? עול זה משהו שאתה חייב בו, כי אתה חייב בו. ואתה עושה אותו גם כשהוא לא נעים. זה לא מותנה בזה שזה נעים לך. אם תלך ותלמד ותפנים ותזדהה, העול יהפך להיות נעים. חובתו של האדם בעולמו, זה יסוד החסידות של רבי שיתברר לאדם מה חובתו לעולמו, ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו להתענג על השם, שיהפוך את החובה לעונג. אבל לפעמים אומרים לכם התורה, תורת חיים, הכוונה, הכל צריך להיות בסבבה, להשתלב עם הסטלבט שלכם, לא לזוז סנטימטר. התורה, תורת חיים, אני עם הסוורדמון שתתאים אליי, אני עם הזה שתתאים אליי, אני עם בנה שתתאים אליי, אני אוכל שתתאים אליי, אני עם בנות שתתאים אליי. נראה לך? מה, הקדוש ברוך הוא עובד אצלך בחממות? מה זה הדבר הזה? בשם המשפטים הגרנדיוזיים האלה של תורת חיים? אנחנו לא צריכים שהתורה תהיה תורת חיים. אנחנו צריכים שהחיים יהיו חיי תורה. תרים את החיים שלך. תרים את החיים שלך ואז תגלה שהתורה מתאימה אליהם. תחסום את הסמארטפון ותראה איך אתה נהיה בן חורין. בן חורין מהשיעבודים, בן חורין מהיצר, בן חורין מהקטנות. אתה תהיה בן חורין. מה אתה חושב? להילחם על החירות זה קל?
זה קל, זה יסורים. פעם היה לי חבר, כל מי שהוא נפגש איתו, איתה, לא התחתן. אמרתי לו, עזוב, לא מצליח יותר לצעות. אומר לי, למה? תראו, אתה לא רוצה להתחתן. אומר לי, אני לא רוצה להתחתן. אמרתי, בוא אני אסביר לך. אתה אומר שאתה רוצה להתחתן, אבל אתה לא מוכן לוותר על הנוחות שבחיי הרווקות שלך. יש איזה שלב שבן אדם מאוד נוח לו להיות רווק. הוא לא נותן דין וחשבון לאף אחת, הוא לא צריך לפרנס, אין לו עול של ילדים, הוא ישן כמו מלך, מחליף עבודות, אין לו עול בחיים. חופשי ומאושר. יש לו רק בעיה אחת, שהוא בודד. אז הוא אומר שהוא רוצה לא להיות בודד, אבל הוא לא מוכן לקחת את ההשלכות של להתחתן. אדוני, אם אתה רוצה להתחתן, תקריב. תקריב! את החירות שלך, את שעות השינה שלך, את העול של הפרנסה, תהיה אחראי. אתה רוצה להיות בחור ישיבה? תקריב! תקריב את התומה על המזבח. תקריב את הסמארטפון, את הסדרות, את הבזבוזי זמן, את ההבל, את הרעות רוח, את הדיבורים האלה של כל הסדרות, שכל הנושא שלהם. מי אהב את מי ומי בגד במי ומי ומי, לא, לא רואים כלום הרב, זה לא רואים שום דבר, זה צנוע, בטח צנוע, אבל כל האווירה מסביב, איך היא מתאימה למה שאתה עושה בבוקר בישיבה? איך זה יכול להיות? תורה צריכה ריכוז לא רק בשעות, בנפש. אני פה, אני מתגדל, אני מתקדש, אני נהיה בפנים, אני לומד, אני מתמיד, אכפת לי, אני חוזר, אני נבחן. פתאום בן אדם מרגיש שהעולם שלו זז, לא רק השכל שלו, אכפת לו ממה שהוא לומד, אכפת לו, הוא מפנים, הוא עובד על זה, הוא מתפלל על זה. הוא מתפלל על זה. אומר, אבא, תעזור לי, אכפת לי, אני רוצה לזוז. לומד מוסר, הוא אומר, יש דברים שצריכים לעשות. אני חושב, משה, עד מתי יש לי זמן? שבע? אני חושב, לצערי, קצת ממקרים שאני פוגש, שאנשים מסתבכים אחר כך גם עם חיי הנישואין שלהם. התומעה הזאת, קשה מאוד לשחרר אותה מהציורים בראש, מהמחשבות. זה מלחמה. פעם הגעתי לחדר שלי, למקום שלי בתפילה, איזה ערך אחד בישיבה, מונח לי פתק על ה... מונח לי פתק על ה... על השולחן. כותב לי שם, הרב, חשבתי שאני חכם גדול, החלטתי להיות עצמאי, לעבור על מה שהישיבה אומרת, קניתי סמארטפון, נפלתי לתהומות הגיהנום, אני גמור. שברתי את הסמארטפון, ואני לא יודע מה לעשות, אחד החמשושים. הגעתי אליו, פתחתי פתחים, הוא הגיע, דיברנו ארוכות. המחשבה הזאת שנמצאת אצל כולנו, שאני אסתדר בלי עזרה מבחוץ, היא חלק מפיתוי היצר. אני רוצה לדבר על... אני רוצה לדבר שנייה על, על היצר שלנו, בסדר? אני אדבר על שני יצרים. אחד על יצר הדעריות, ואיך הוא מפיל אותנו, והשנייה על יצר הגאווה. יצר הדעריות
המקום שבו אדם נדחף מבחינה גופנית לראות מראות אסורים, זה היצר הקטן. היצר הרע הוא עובד בשני פנים, אני אעשה את זה קצת ציורי. יש איזה יצר אחד של ערס, שהוא אומר לך, בוא אחי, יש מסיבה. יש בלגן, בוא, טיפול. אתה אומר, לא מתאים לי. נניח, התפתית אליו. זה היצר הרע הקטן, הוא לא המשמעותי. איך שנפלת, סיימת, אתה גמור, הוא נכנס לחדר ההלבשה הדמיוני, ויוצא עם פרק שחור, גרטל, שטריימל של הרבי מוויז'ניץ, אתה בא להתפלל, והוא בראש שלך מסתכל עליך ככה. מתפלל, אה? יד צבוע. רק אתה שומע אותו. הרי אתה ואני יודעים איפה היית אתמול בלילה. למי אתה בדיוק מתפלל? להשם? אתה אומר לו שלא תיפול עוד פעם. זה כבר אמרת 4 פעמים. אתה לא עומד בזה, נכון? אתה מתפלל בשביל שהרבנים יראו אותך. אתה עוד יותר צבוע. אמרו לך שהתורה היא מרפא. נו, ניסית כבר 12 פעמים. זה לא עובד. אחי, תתייאש. זה עומק היצר. היצר הרע יודע שיש דבר אחד שיוציא אותך מהמערכה. זה לימוד תורה. לכן לפני הנפילה הוא מפתה אותך, אבל הוא יודע שעיקר העבודה שלו זה לנתק אותך ממה שיכול להחזיר אותך קדימה. תורה, אם תלמד תורה ותדע שהעולם הזה לא מתחיל מנהנתנות, אלא משאיפות. הוא לא מתחיל מיצרים, אלא מערכים. הוא לא מתחיל מהרגע, אלא מהנצח. ואת כל העולם של היצר אתה מעלה למשמעויות גדולות של משפחה וקשרים זוגיים עמוקים כשהם יקרו. ואתה שומר על עצמך כדי להגיע לנקודה הזאת, לחיות חיי ערך, זה מכה אנושה ליצר הרע. אז הוא ירצה לייאש אותך בדרך. אל תיתן לו. אבל תדע לך, אם אתה רוצה באמת להילחם איתו, תן לו עכשיו היום בלילה איזה זבנג בין העיניים, נוק אאוט, שים לו נץ פארק, חסום, זהו. תכתוב להם שלא ייתנו לך לפתוח את זה שנתיים. לך על זה. תראה איזה בן חורין תהיה. אבל אז מגיע היצר הרע השני, אני קורא לו. היצר הרע הציוני דתי. שמת נץ פארק. טוב, אתה חלש. אתה לא יכול להתמודד. זה הציבור שלנו. אנחנו מתמודדים, זה חרדי. לחסום זה חרדי. זה בני ברק. עוד מעט תשים שטריימל. מה, אתה חוסם? אתה לא יודע שאנחנו פתוחים לתרבות? אתה לא יודע שאנחנו פתוחים למרחב? חסימה זה מושג חרדי. איפה שהחרדים חוסמים, אנחנו מתמודדים. למה אתה לא מתמודד? אתה לא רציני? אתה אפס? אז מה שווה התורה שלך אם אתה לא יכול להתמודד מול האינטרנט? איזה חוסן פנימי בונה לך? כל התירוצים שבעולם הוא יגיד לך כדי שלא תעשה מהלך מעשי. הוא יצייר אותך כקטן, כמיואש. הכל. מלחמה על הקדושה. מלחמה.
יש שני עולמות. יש עולם בפנים, יש עולם בחוץ. החדירה הזאת של העולם בחוץ אל תוכנו היא מסוכנת מאוד, היא גם מאתגרת מאוד. בזה אני אסיים. כשהקימו את אינטרנט רימון, אחד הבוגרים שלי מישיבת דימונה הלך להיות בשליחות הרב יהושע, לעבור אצל גדולי ישראל ולהסביר להם על הצורך בחסימות. הוא אומר, יש תלמידי חכמים שקלטו את זה בשניות. הוא אומר, זה היה מפליא לראות האדמו"ר מקרלין, הוא אומר, ישב איתנו 45 דקות, הבין את האירוע, הוא אומר, הוא שם על השולחן שלו את הפלייר הכי גדול של אינטרנט רימון, כל מי שנכנס הבין, זה הנושא. מרכז השולחן. ואז אומר לי התלמיד הזה שהוא דיבר איתי, הוא אומר, תשמע הרב, אני כבר שנים, אומר כבר חודשים, סליחה, אני חושב, אבל מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הרי בסוף העולם מתקדם, יש לו ריבון. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו עם כל ההתמודדות הזאת? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתכם? אתם עומדים פה, מה הוא רוצה? מה הנקודה הטובה שבדבר? מה אני יכול להוציא מזה? הוא אמר לי, משפט מאוד חכם, אני מסכים איתו. והוא צריך הרבה מאמצים. הוא אמר לי, אז הרב תדע לך, בעוד 20 שנה, הקצוות יתפרדו. מי שיהיה בתינופת, יהיה בחיים מחוקים. אבל, אחרי עידן האינטרנט, אין יותר, נקרא לזה, להיות ירא שמיים בגלל חומות חיצוניות. הוא אומר, החומות האלה של האינטרנט, כך הוא אמר לי, יפרצו גם את העולם החרדי, והם פרצו אותו. ואז נשאר רק דבר אחד, נקודת האמת. אם אתה ירא שמיים באמת, זה שלך, אכפת לך מהקדושה, התורה היא שלך, היראת שמיים היא שלך, לא בגלל שידוכים, לא בגלל חיצוניות, לא בגלל הרבנים, לא בגלל שום דבר, בגלל שאתה אידיאליסט. אז אם אתה מתגבר על האינטרנט, על הפריצות שבאינטרנט, אתה מה זה ירא שמיים שלא היו בדורות הקודמים. אתה עומד בנקודת בחירה שאתה יכול לעוף למקומות אדירים, אדירים, שאתה לא מבין איזה שערי קדושה וטהרה ייפתחו לפניך. בגלל שבכל דור ונקודת ההתמודדות שלו, אני חושב שבדור הזה, לפחות מה שאני רואה, זה הנושא. נראה לי שכל מי שחווה את העסק פה יסכים איתי. זה מאבק, צריך ללכת בו בזהירות, בעיניים כוחות ועם סכין בין השיניים. לא לוותר. ותדע לך, כל אחד מכם, יש לכם אחריות על בית מדרש. זה לא רק השאלה אם אתה קדוש וטהור או לא. זה בית מדרש של ישיבת שדרות. אתם יודעים איפה מתחיל הבית מדרש של ישיבת שדרות? חוץ מאצל ראש הישיבה? בפנימיה. בפנימיה? איך תראה הפנימיה שלכם? איך תראה הפנימיה שלכם? על מה מדברים? מה רואים ומה לא רואים? איזה קדושה יוצאת משם וזורמת לכאן? ואז כשהקדושה יוצאת משם וזורמת לכאן, התורה, האיכות שלה, הטהרה שלה, המסירות נפש שלה, הדבקות שלה, מה שהיא מחלחלת בנפשות. עין לא ראתה אלוקים זולתך, בהצלחה רבה, ישראל אשר בך התפאר, תהיו גיבורים.